הניצחון המוחץ במלחמת ששת הימים היה מהנדבכים האיתנים בקיר הברזל שהקמנו מול העיינות הערבית, בדיוק כפי שחזה ז'בוטינסקי, שאשכול הביא את עצמותיו הנה להר הזה. רק ששכנינו השתכנעו שעוצמתנו ונוכחותנו כאן הן עובדות מוגמרות, רק אז השתכנעו חלק מהם לעשות עמנו שלום. ואנחנו מקדמים את תהליך ההכרה וההסכמה הזאת עם יתר שכנינו, לא עם כולם, אבל עם רובם, במלוא התנופה. אנו עושים זאת מול חלקים נרחבים של העולם הערבי והמוסלמי, בתהליך נורמליזציה מואץ, שרק את חלקו רואה הציבור. אנחנו מקיימים את התהליך הזה גם בסתר, ובימים אלה ישראל מקיימת מגעים עם חצי תריסר מדינות ערביות ומוסלמיות חשובות שהיו עד לאחרונה עוינות לישראל. זוהי בשורה חשובה מאין כמוה לחזון השלום, שלום מתוך עוצמה. מכובדיי, אשכול, מחליפו של דוד בן גוריון, סלל לעצמו דרך מיוחדת בהנהגת המדינה. הוא נמנע בשיקול דעת ממלחמות מיותרות, אבל ברגע המכריע הוא הפעיל את כוחו של צה"ל כאגרוף מחץ נגד אויבים שאיימו על קיומנו בשלוש חזיתות.